אתם תתרשמו ממיזם סיסמה לכל תלמיד, שהוביל אותנו ולימד אותנו שכל חלום אפשרי להגשמה. היה לי הכבוד להיות חלק מהפרויקט. בשבילי גם הייתה חוויה שהנכד לימד אותי תקשוב, איך להשתמש במחשב, לימד אותי איך לסרוק, איך לערוך תמונות. ומגי ידע לזה ששש שנים אני אומר לה, אנחנו נחזור לפה. זה יקרה, ואני מאוד מאוד נרגש על מהרגע.